דלקת שדרה מקשחת מתאפיינת בכאבי גב כרוניים ומערבת מערכות אחרות בגוף, ולכן עלולה להתבטא גם בדלקת עיניים, במחלות עור ועוד. המחלה מאובחנת לרוב בשלב מאוחר מדי, למרות מאפייניה הייחודיים שעלולים לסייע לאבחון מוקדם ולחסוך סבל מהמטופל. על אבחון דלקת חוליות מקשחת ותסמיניה בסרטון הבא. דלקת שדרה מקשחת, או אנקילוזינג ספונדילייטיס בשמה הלועזי, היא מחלה דלקתית של עמוד השדרה. הקושי העיקרי באבחון המחלה הוא השכיחות הגבוהה כל כך של כאבי גב באוכלוסייה הכללית. הרופא שיאבחן את המחלה יהיה בדרך כלל הרומטולוג. מהם הכלים העומדים לרשותו של הרומטולוג כדי לאבחן את דלקת השדרה המקשחת? בראש ובראשונה תשאול. הרופא יתמקד בשאלות הבוחנות אם כאב הגב הוא דלקתי באופיו. כלומר, האם הוא מוקל במאמץ, מוחמר במנוחה, מאיר את החולה משנתו, או גורם לנוקשות בבוקר. הבדיקה הגופנית היא הנדבך הבא בהבחנה. הגבלה בתנועות עמוד השדרה הצווארי, המותני, מגבלה בתנועות המפרקים השונים, מפרקי הירך, הברכיים, ואפילו התפשטות בית החזה. בדיקות מעבדה יכולות לתרום להבחנה. לעתים יהיו מדדי דלקת מוגברים, שקיעת דם מוחשת, או בדיקה הנקראת CRP, אבל אלה אינם חייבים להיות נוכחים. בדיקה נוספת היא בדיקה גנטית הנקראת HLA-B27, הנמצאת בכ-90% מהלוקים במחלה. עצם נוכחות הבדיקה או הגן אינה מעידה דווקא על מחלה. הנדבך הבא באבחון הוא הרנטגן. צילומי רנטגן של עמוד השדרה ושל עצמות האגן. לעתים ניתן יהיה לראות נזק למפרקים של עצמות האגן, או חיבורים גרמיים, זיזים גרמיים המחברים בין חוליות עמוד השדרה. במידה ודרגת החשד היא גבוהה לאנקילוזינג ספונדילייטיס, וממצאי הרנטגן וממצאים האחרים אינם תומכים בכך, הרופא הרומטולוג ישלח את הפציינט לבדיקת MRI של עצמות האגן כדי לבדוק האם ישנה עדות לדלקת. סך הממצאים הללו והתרשמותו הכללית של הרומטולוג יביאו בתקווה לאבחון מוקדם של המחלה ועל כן לטיפול יעיל.